ברוכים הבאים להרצאה השנייה בסדרת מדוע השנה. אנחנו נפתח כרגיל עם פתיחה אומנותית קצרה. ינגנו לנו טריאורם שכבר היו במדוע בעבר, הכנרת קרן ליפקר, הצ'לן מיכאל אסף והפסנתרנית מרינה שייביץ' יבצעו את הפרק השני מתוך הטריו בדו מז'ור, אופוס 87, מאת יוהנס ברמס. בבקשה.
תודה. אני רוצה להתנצל על כך שהתוכנית של ארצות מדוע, כפי שפורסמה לפני כמה שבועות והגיע אל רבים מכם בדואר או בחוברות והופיע באינטרנט, תעבור מספר שינויים מסיבות שונות שאינן תלויות בנו, נבצרות של אחד המרצים וסיבות אחרות. אני מבקש מכל מי שמתעניין בהרצאות הבאות של מדוע, א', לעקוב אחרי מה שאנחנו מודיעים כאן בכל פעם על ההרצאה הבאה, ב', המקום הכי מעודכן תמיד זה אתר האינטרנט של הרצאות מדוע ברשות לקהילה ונוער, ג', באימייל, כל מי שכבר מסר במשך השנה שעברה והשנה את כתובת האימייל שלו כאן במזכירות יקבל הודעת אימייל, והתפרסמו גם הודעות מדי פעם בעיתון כל העיר, וכמובן תמיד אפשר בטלפון למרכז לקהילה, לפיתוח קשרי קהילה ואוניברסיטה אצלנו, לאוסנת, לקבל פרטים. אז אנא, תהיו ערים בבקשה לשינויים בתוכנית, זה לא תמיד בהתאם לתוכנית המקורית. ההרצאה הקרובה תהיה בשבוע הבא, פרופסור מרדכי קרמניצר מבית הספר למשפטים, פקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית, ידון בנושא האם ניתן להצדיק עינויים, נושא שהוא תמיד חם ומעניין. זה בשבוע הבא. בשלישי בדצמבר ההרצאה תהיה של פרופסור ריימונד קמפר מהפקולטה לרפואה באוניברסיטה העברית. הוא ידון באיומים ביולוגיים במלחמה ושלום. אלה שתי הרצאות שכן מתרחשות על פי התוכנית. אחר כך יחולו שינויים, נא להיות ערים לנושא. במסגרת הסדרה המקבילה של הרצאות שומו שמיים, ההרצאה הבאה, השלישית בסדרה, תהיה ב-21 בדצמבר, על ידי פרופסור אם סרי, צעיר ישראלי שכרגע חוקר במכון הטכנולוגי של קליפורניה, בפסדינה, אבל הצטרף לאוניברסיטה העברית בשנה הבאה. הוא ידבר על מבנה מערכת השמש והתיאוריה של כוכבי לכת, סביב מערכות שמש, שוב נושא חם ומרתק באסטרופיזיקה. אני מזכיר לכולם שהרצאות שומו שמיים מתרחשות לא באולם הזה, אלא באולם קנדה, בימי חמישי, בשעה 18:00. גם שם האולם כבר מלא, אולי אני צריך לשקול את האפשרות להעביר אותו לאולם אחר, אולי לכאן. זה בקשר להודעות לגבי הפעילות, המשך הפעילות העתידית. היום אנחנו חוזרים לנושא שכבר עסקנו בו לא פעם ולא פעמיים, נושא של המוח, שהוא נושא מחקר מאוד רחב, וזה מה שמביא אותו אלינו, משום שהוא נוגע בכל כך הרבה תחומים, כמעט בכל תחומי המחקר שאפשר לחשוב עליהם, החל מביולוגיה, מדעי החיים, המשך במתמטיקה, פיזיקה, מדעי המחשב, והיום אנחנו נשמע על הקשר שלו לתחום אחר לחלוטין, לתחום של אומנות. והמרצה הוא פרופסור עידן סגב, שהוא יציר מלא של האוניברסיטה העברית, למד פה את תוארי הבוגר, המוסמך והדוקטור שלו. הוא השתלם כפוסט-דוקטורנט ב-National Institute of Health בארצות הברית, וחזר ב-1985 לאוניברסיטה, ומאז הוא פרופסור כאן. הוא מכהן היום כראש, הוא במכון למדעי החיים, והוא מכהן כראש המרכז הבינתחומי לחישוביות עצבית, שזה אחד מהפנינים של האוניברסיטה העברית, שבה שוב באופן בינתחומי אוספים תלמידים מהתחומים השונים שהזכרתי קודם, ומאפשרים להם להתמחות במחקר אינטרדיסציפלינרי שחוקר את ההיבטים השונים של אותה מכונה משוכללת שאנחנו קוראים לה המוח. הוא מאוחז בקתדרה לחישוביות עצבית באוניברסיטה העברית, עוסק פעילות רבה וענפה גם במחקר שאותו הוא מוביל, מחקר בינלאומי, הוא יספר לנו לחלק ממנו, גם בפעילות של פופולריזציה של המדע או של הוראה, למשל תראו בדפים שקיבלתם שהוא זכה בפרס של מרצה מצטיין באוניברסיטה העברית ובפרס על מאמר פופולרי מצטיין. והיום הוא יספר על היבט
שוב, מאוד ייחודי של המחקר שבו הוא עוסק, הנושא של הקשר לאומנות, ועידן, פרופסור סגב, מתברך במשפחה שלמה, שאני לא יודע איזה קישורי אומנות עידן אתה בעצמך ירשת, אבל הסבא שלו היה מחזאי מפורסם בהבימה, אהרון אשמן, אביו צייר ואמו פסנתרנית. אולי נראה היום קצת מהכישורים שאתה ירשת בנושא הזה. פרופסור סגב, בבקשה. תודה אבישי, תודה לכולכם שבאתם ונתתם לי הזדמנות להיות שחקן, זה התחום שלי. אני רוצה להתחיל ולספר לכם מאוד בקצרה על תחום שאני רואה בו כתחום מאוד מרתק, שכדאי שתדעו עליו, תשמעו עליו הרבה, תחום שנקרא המוח הכחול, או גישה חדשה לחקר המוח שנקראת המוח הכחול, ואחר כך אני רוצה לספר לכם על דברים איזוטריים שרק עכשיו מתחילים בתחום חקר המוח. אתם תראו שאנחנו מאוד שאפתניים, אנשי חקר המוח, מדען בכלל צריך להיות מגלומן במובן מסוים, הוא מאמין כמוני שאנחנו נוכל להבין הכל, ונוכל לתאר את הכל בשיטות פיזיקליות, מתמטיות, כולל מה שקורה בינינו פה באולם הזה. זה נשמע מוזר, אבל אפשר לתאר את זה בצורת העברת אינפורמציה, ואפשר לדבר על כמה ביטים וכך הלאה, מה קורה בינינו עכשיו. אפשר יהיה לשאול גם אחר כך מה לא נוכל להבין, שזה כמובן שאלה מעניינת. בשלב זה אנחנו בניסיון להבין הכל, כולל את התופעה המעניינת הזאת שנקראת אומנות, מבחינה מדעית. אנחנו רוצים לנסות להבין מה קרה למוח האנושי המדהים הזה, הקילו וחצי או קצת פחות, כמו שתראו עוד רגע, שיושב אצלנו בגולגולת, התפתח למעשה בעצם במאה אלף שנים האחרונות, לא יותר, להיות מה שאנחנו קוראים הומו-הומו-ספיאנס, וכאן הייתה קפיצה מאוד גדולה, למשל בשימוש בכלים, אבל בעיקר בתופעות חדשות כמו אומנות ומדע, שהיא עוד יותר צעיר מאומנות, במהירות מאוד גבוהה. הייתה כאן איזו האצה שהיא בוודאי לא האצה ביולוגית, כי לא חלו שינויים גנטיים במאה אלף שנה האחרונות, אלא חלו שינויים תרבותיים. פיתחנו מערכת תרבותית מעניינת שמאפשרת העברת אינפורמציה, כתיבה ושפה, ספרות, שמירת אינפורמציה, העברת אינפורמציה מדור לדור, אבל קרה משהו במוח לפני 100,000 שנה, שאותו אנחנו מנסים להבין, את אותו מקרה, שאפשר לנו לייצר אומנות, מדע, וכל אותם דברים מעניינים שהולכים ונוצרים מיום ליום. במובן זה אני יכול להבטיח לכם, שאם תבואו להרצאה הנה עוד 10,000 שנה, אז אתם תראו דבר לגמרי שונה. זה לא יהיה אותו טיפוס שיושב כאן עכשיו, ולא אותו טיפוס שמדבר כאן עכשיו. זה כנראה יהיה רובוט שמרצה את ההרצאה הזאת, יש סיכוי טוב, אבל גם אנחנו רובוטים, אז זה לא כל כך מפתיע. אז מה קרה כאן בתקופה הקצרה הזאת, המאוד קצרה הזאת, שפיתחנו פתאום דברים חדשים כמו מדע ואומנות? אז אני רוצה להתמקד בשאלות האלה, או לפחות להראות לכם איך המדע מנסה לברר שאלות כאלה, ואתם מבינים שאלה שאלות מאוד קשות ולא שגרתיות. הם היו בדרך כלל שאלות שעסקו בהם מדעי החברה והרוח, היום גם מדעי הטבע מנסים לעסוק בהם, וכמו שאבישי קודם אמר, אנחנו לא נוכל לפתור את זה לבד כמדענים ממדעי הטבע, אלא אנחנו נצטרך לשלב כוחות עם חוקרי אומנות, עם אומנים, כולל מדעי הטבע, ביחד לפצח את הכל. למשל, למה נהננו כל כך מברמס לפני כמה דקות? ולמה הקופים נהנים מברמס פחות עם מוח קצת שונה משלנו? אוקיי, אז אני רוצה רק שתכירו טיפה את המוח, אני לא הולך לתת לכם הרצאה באנטומיה של המוח עכשיו, אני גם לא הולך לספר לכם הרבה על מה קורה באוניברסיטה העברית ברגע זה, אלא רק להתמקד בשאלה הזאת של אומנות ומוח, וקצת לפני זה להגיד מילה על המוח הכחול. אוקיי, אז המוח שלנו לאורך המיליוני שנים האחרונות התחיל להתפתח בגודל שלו ולעלות, ב-100,000 שנים האחרונות, אלה השנים האלה, שבהם התפתח, כמו שאמרת, היצור המעניין הזה שנקרא הומו-הומו-ספיאנס, שאוהב וסובל ומודע לעובדה שהוא חי לזמן קצר. בתקופה הזאת המוח התחיל לרדת במשקל שלו, ועכשיו אנחנו כבר לא קילו וחצי בממוצע, אני מדבר על נשים וגברים ביחד, אלא ממוצע של משהו כמו קילו 300, ובתוך הקילו 300 האלה יושבים אלמנטים פיזיקליים, לא מצאנו שם שום דבר אחר חוץ מכימיה וחשמל וזרימת מולקולות וכך הלאה, וכל הדבר הזה הוא ותו לא מייצר את מה שאנחנו יודעים לעשות, כמו לנגן ברמס או לעמוד ולהרצות או להקשיב וליהנות מדברים וגם לסבול מהם. אז חוקר המוח צריך לקחת את המכונה הזאת, לפתוח אותה
ולנסות להבין את כל התופעות שמייצרת, כולל את התופעה הזאת שאנחנו קוראים לה אומנות ומדע וכך הלאה. אז כמו שאמרתי, וכדאי שנדע את זה כולנו, אנחנו מחוץ למסגרת של ההתפתחות האבולוציונית במאה אלף שנה האחרונות, לא חלו שינויים גנטיים מרחיקי לכת, אבל חלה אבולוציה תרבותית, cultural evolution, והאבולוציה התרבותית הזאת, שחלק מהמרכיבים שלה כבר ציינתי, אפשרה לנו כקולקטיב לייצר דברים חדשים שהיו חבויים שם באיזשהו מובן במוח, כן? מכיוון שהוא עצמו באופן פיזיקלי לא השתנה, אבל השימושים שלנו בו השתנו, והנה ייצרנו פטנט חדש, אומנות, ייצרנו פטנט חדש את תורת היחסות, ייצרנו דבר חדש, פאורפוינט. הדברים האלה נוצרו לא מתוך שינויים גנטיים, אלא מתוך יכולות שחבויות שם בתוך המוח, שהגיעו כתוצאה מאינטראקציה עם העולם לידי תוצרים חדשים. אז זה הדבר כמובן המעניין באבולוציה התרבותית, שהיא מאיצה מאוד את מה שקורה היום בעולם, כמו אינטרנט ועוד דברים שתשמעו להם עוד רגע. אני חושב אישית, וכמובן אין לי על זה שום הוכחות ברגע זה, אבל אנחנו עובדים על זה, שמה שקרה לפני 100,000 שנה, אולי פחות, זה שהמוח הזה איכשהו ייצר את היכולת לדמות מצבים שלא נמצאים ברגע זה מולו. כן, הוא יכול היה לעצום את העיניים כמו שאני עכשיו יכול, ולדמות מצב שבו אני אמצא או נמצאתי, להעלות אותו, מה שאנחנו קוראים imagery, בנוסף לזה גם להיות מודע לזה שאני עכשיו עושה את זה. אני מודע לזה שאני עומד ומדבר מולכם. הדבר הזה הוא דבר מאוד מרכזי בכל תוצר אומנותי למשל, כן? כי האומן לא צריך בהכרח לראות את אובייקט הציור שלו כשהוא מצייר אותו. הוא יכול לדמות אותו, לחשוב עליו, להרגיש כלפיו דברים, וכתוצאה מזה לייצר תוצרים. ואני חושב שהתופעה הזאת של imagery או consciousness היא תופעה תוצר מוחי, אני לא בטוח שלג'וק יש consciousness או לחתול יש consciousness, אבל לנו יש consciousness, אנחנו מודעים לדברים, במודעות הזאת, עם כל הסבל שהיא גורמת לנו, כי אנחנו מודעים לכל מיני צרות וכך הלאה, אבל אנחנו גם יכולים לייצר דברים כתוצאה מזה שאני מודע לתהליך שאני עובר, אני יכול לעשות אינטרוספקציה, אני יכול לדעת מה קורה לי, זה נותן לי איזה מרחב פעולה חדש שלא היה כנראה לאדם הקדמון. זה לפני שייצר את האומנות. נגיע לאומנות, אז כמו שאמרתי, אני רוצה לעשות אפילוג קטן ולהגיד לכם שהבעיה הגדולה בחקר המוח, כמו בכל מערכת מורכבת אחרת, אבל בעיקר מערכת כל כך מורכבת, זה לנסות לעשות חיבור אינטליגנטי בין הרמה המולקולרית, הגנטית, היא זאת שיושבת בבסיס כל הדברים, כן? הגנום שלנו, ולעלות בדרגות הן ברזולוציה המרחבית, הגנים זה דבר מאוד קטן, כן? משהו נגיד בסדרי גודל של אנגסטרמים, ולאט לאט לעלות למרכיבי המוח מהסינפסות שקושרות בין תא עצב אחד לתא אחר, לבין רמת הרזולוציה של תא עצב, לבין הרשתות שנוצרים מהם, עד שבסופו של דבר יש התנהגות. אני מזיז את היד, זאת התנהגות שנובעת מהמון גנים והמון רשתות והמון תאי עצב והמון סינפסות שעכשיו ברגע זה פועלות ומייצרות את התנועה הזאת או את הדיבור הזה. כאן הבעיה במערכת העצבים כי עובדת על המון סקיילס, כן? מהסקייל ברזולוציה הקטנה עד הסקייל ברזולוציה של ההתנהגות. וכאן אנחנו עובדים קשה מאוד למצוא מאחד מתמטי, שפה מתמטית שתוכל לקשר את כל הרמות. כי אחרת אתה תישאר או גנטיקה מולקולרית פה, או מתעסק בתאי עצב פה, או פסיכולוג קוגניטיבי שמתאר את ההתנהגות, אבל איך תעשה את הקשר בין כל הרמות האלה? כאן כנראה צריך את המתמטיקה, ואולי מתמטיקה שעדיין לא התפתחה. אוקיי, אז אנחנו תקועים שם, כן? ואני רוצה להראות לכם עכשיו ולדבר ממש בכמה דקות קצרות מאוד על הפרויקט הזה, פרויקט הבלו בריין, שהוא בעצם פרויקט מאוד אמביציוזי, שבדיוק מנסה לעשות את הקשר שעכשיו דיברתי עליו, אבל באופן יותר ספציפי זאת הבעיה שאנחנו מנסים, אני במקרה, או לא במקרה, חלק מהבלו בריין פרויקט הזה, שיושב במרכזו בלוזן, אבל זה הולך להיות פרויקט עולמי, כל המעבדות בעולם שמתעניינות תוכלנה להשתתף בניסיון ההירואי הזה לפצח את חידת המוח. כשאני אומר לפצח את חידת המוח, אני אומר בסופו של דבר לא רק להבין איך המוח שלנו עובד ולתקן אותו כשהוא מתקלקל, אלא להבין אותו במובן של לבנות אחד כמוהו, או להחליף חלקים ממנו, או לתקן אותו באופן פיזיקלי כשהוא מתקלקל. בשביל זה אנחנו צריכים איזו הבנה שעדיין חסרה לנו. אז הבלו בריין פרויקט יושב בעצם, הוא נקרא בלו בריין בגלל שזה מחשב גדול וחדש של IBM, IBM המחשבים שלהם בדרך כלל כחולים, וברין בגלל שזה ברין, וזה מחשב עם 10,000 פרוססורים, מאוד מאוד חזק, יש לו עוצמת חישוב אדירה, והוא מנסה לענות על סוג הבעיות הבא.
אם אני מסתכל על המוח שלכם, כשאתם מתרגלים משהו חדש, למשל מקשיבים לי עכשיו, אבל אולי באופן יותר פשוט, נגיד, מניעים את הידיים שלכם, את האצבעות שלכם, על הפסנתר, ואתם באותו זמן עוקבים מה קורה במוח, אתם רואים שאם התרגול, אם התרגול הולכת ומתגבשת קבוצת תאי עצב שמקדדת את הדבר שאתה לומד. זה לא שנבנו שם תאי עצב חדשים, אין לנו תאי עצב חדשים עם הגדילה, עם השנים, אם כבר יש לנו קצת פחות עם השנים, אז כמו שאמרתי קודם, משקל המוח עולה, לא הולך וגדל עם הזמן, חוץ מזה כשאתה נהיה מילד קטן לאיש יותר מבוגר, אבל בגיל מסוים המשקל נקבע, והעובדה שאתה לומד דבר חדש, למשל לנגן על פסנתר, או להניע את הידיים ברזולוציה טובה יותר, בא לידי ביטוי בזה שקבוצת תאי עצב מתקשרת, מתחברת, מתארגנת בתוך המוח הקיים, ועכשיו היא אחראית על הביצוע המשוכלל הזה. במילים אחרות, המוח כל הזמן עושה איזה מין ראורגניזציה פנימית, מתחבר ועוזב בין תאי העצב, נוצרים קשרים וכך הלאה, עד שבסוף הקבוצה הזאת היא זאת שמעתה ואילך תקדד את היכולת החדשה שזה אתה רכשת, מעתה ואילך. אם תמשיך לתרגל ולהשתכלל, אז הדבר הזה יישמר. והדבר הזה של הפונקציה של חתיכת המוח הזאת, שנבנתה ומשמרת דבר חדש, בעצם נבנה בעיקר במה שאנחנו קוראים, אתם בטח מכירים, את קליפת המוח, ממש מתחת לגולגולת, יש מין רשת ענפה כזאת, מקופלת כזאת בתוך עצמה, של המון המון תאי עצב, כמה עשרות ביליוני תאי עצב, והמוח, הדבר הזה, בנוי מיחידות מבנה, מאבני בניין יסודיות, עמודות, שאם אני מכניס, נכנס אנכית לגולגולת, אתם רואים עמודה, שנראית כאן באופן סכמטי, שמכילה משהו כמו 10,000 תאי עצב, ו-10,000 התאים האלה ביחד מקדדים פונקציה אחת. למשל, כשאני מראה לכם עכשיו את הזווית הזאת בעולם, ואתם אומרים, זה 45 מעלות, עכשיו אני מדליק לכם במוח עמודה מסוימת שמכילה 10,000 תאים, וכשהם פועלים, אותם 10,000 התאים שהצלחתי להדליק לכם ברגע זה, אתם יודעים שזאת 45 מעלות. אתם לא נולדים עם התכונה הזאת, אתם צריכים לחוות 45 מעלות כשהייתם ילדים קטנים, ואחר כך גם 47 מעלות, ואחר כך גם 90 מעלות, ולאט לאט המוח מתמחה בבניית עמודות שכל אחת מהן ממונה על הפונקציה המסוימת הזאת, אם אני מדבר על מערכת הראייה. אם הייתי מדבר על מערכת השמיעה, אז הייתי מדבר על תדרים של צלילים כדי שתוכלו לקדד את ברמס. אז השאלה שלנו זה איך החתיכה הזאת של המוח, 10,000 התאים האלה, לומדים במרכאות עם הזמן לייצג דבר מסוים בעולם, למשל זווית, או את האות א', או פרצוף של הסבתא שלי. איך אנחנו לומדים בעזרת 10,000 האלה, שבהתחלה הם מין טאבולה ראסה ולא יודעים מה הם עומדים לעשות. הם רק יודעים שהם יטפלו בראייה, אבל איזה אספקט מעולם הראייה תלוי במה חווית. אז אנחנו רוצים לעשות מודל מפורט של 10,000 תאי עצב, על סמך מה שאנחנו יודעים היום על האנטומיה של החתיכה הזאת, אנחנו רוצים לחבר תא-תא, לבנות את כל החיבורים נכון, ולא רק לבנות את החיבורים נכון, אלא לייצג את התהליכים שקורים בזמן הלמידה. כן? זו לא עמודה סטטית, אלא כמו שאמרתי, היא משתנה, מתחברת, מתקשרת, עוזבת, עד שנוצרת איזושהי דינמיקה בתוך הרשת, כתוצאה מהעובדה שנבנו קשרים, ואז העמודה המסוימת הזאת מקדדת את הזווית הזאת. והעמודה לידה, אם אני זז קצת הצידה, היא מקדדת זווית אחרת. וכך אנחנו רואים את כל הזוויות בעולם, בזכות העובדה שחווינו אותם. אז ה-Blue Brain Project הוא בדיוק מנסה לעשות את התהליך שעובר על ילד קטן, שמתחיל עם אוסף של תאי עצב שלא יודעים לעשות כלום, ולאט לאט הוא לומד לקדד דבר מסוים. וכך אנחנו מקווים שנבין איך המוח הנורמלי עושה את זה, ומה קורה במוח פגום, למשל, אני לא יודע, חולה אלצהיימר, או למשל אוטיסטי, מה קורה שם? אוקיי, אז ה-Blue Brain Project היום, רק שתדעו, שיושב בז'נבה, לנו בישראל יש הקשר ישיר איתו, היחידים בעולם שיכולים להיכנס ישירות ולהריץ סימולציות על המכונה הזאת, זה אנחנו, ובמכונה הזאת אנחנו ממש מרכיבים עכשיו, בימים האלה, מרכיבים תא-תא, סיב-סיב, עצב עצב, קשר קשר, על סמך כל מה שלמדנו במאה השנה האחרונות. אנחנו בעצם אוספים את כל הידע האנטומי והפיזיולוגי שנבנה במאה השנה האחרונות, בהמון מעבדות בעולם, בונים באופן ריאליסטי חתיכת מוח, פעם ראשונה אי פעם,
שלוקחים ובונים עמודה שלמה ומנסים ללמד אותה, לזהות זוויות במקרה הזה. אחר כך נלמד אותה לזהות פרצופים. אחר כך נחבר כמה כאלה ובסוף נבנה מוח אמיתי. ואז המוח הזה, כמו שאמרתי, יהיה אני. הוא יבוא לארצות פה. אם הוא יחליט לעשות את זה. אם אבישה יזמין אותו יפה. אוקיי, אז זה ה-Blue Brain Project במילה אחת. ממש יש לנו סימולציות, והמוח הזה מתחיל ללמוד דברים מעניינים, אנחנו מתחילים להבין דברים חדשים שלא הבנו קודם, רק מעטה ואילך, ה-Blue Brain Project, למדתם משהו ונוצרה עכשיו אצלכם עמודה חדשה שמטפלת ב-Blue Brain Project, אצלכם במוח. אוקיי, אבל בואו נעבור לעניין שלנו, וזה הקשר בין אומנות למוח. בסדר? אני רוצה לחלק את ההרצאה הזאת, את השלושת רבעי שעה או משהו כמו שנשאר לי, ואני מקווה שאחר כך תישארו לשאול שאלות ולדון ולא להסכים איתי וכל מה שצריך לעשות כשעומדים מול מדען. אני רוצה לדבר על הדברים הבאים. קודם כל אני רוצה להגיד ולכעוס שאנחנו מתעקשים לעשות את החלוקה בין מדע לאומנות. זה מרגיז אותי, לא רק בגלל שבאתי ממשפחה מדעית, אלא אני חושב שזה טעות אינטלקטואלית לחלק את העולם לדיסציפלינות. זה נוח לנו, אבל העולם לא בנוי ככה. לא רק זה, אני חושב שאני יכול ללמוד מן האומן, אני כמדען, יכול ללמוד מן האומן המון על איך המוח עובד. הוא יודע דברים שאולי אני לא יודע, בוודאי אני לא יודע, אולי הוא לא יודע לבטא אותם בשפה שלי, הוא בוודאי לא יודע לכתוב אינטגרלים וכך הלאה ללוח, אבל הוא יכול ללמד אותי דברים כי הוא מצליח, אם הוא פיקאסו, או יאן ראוכברגר, או אופר ללוש, או הילה לולולין, לעשות לי דברים כך שאני אתרגש. איך הוא מצליח לעשות את זה? הוא יודע משהו על המוח שלי. אחרת איך הוא יודע לעשות את זה? אני צריך לדבר איתו. אני רוצה לשכנע אתכם שאנחנו צריכים להפסיק עם החלוקות האלה, כי אחרת לא נבין את העולם. נשאר כל אחד מרוצים קצת מעצמו, אבל הבנה גדולה לא תצא. אני רוצה לדבר במילה אחת על האומנות המוקדמת, כי זאת באמת תופעה מדהימה מה קרה שם במערות הפרה-היסטוריות בדרום צרפת או בצפון ספרד. אני רוצה להראות לכם דוגמאות שאתם אולי מכירים של ילדים בעלי כישרונות אומנותיים בלתי רגילים עם מוח מאוד ראשוני. ולא רק זה, אני רוצה להראות לכם מקרים שבו גירוי מסוים במוח הפך מישהו שלא אומן להיות אומן. זאת אומרת, חבויים לנו שם כישרונות שעברו דרך הציוויליזציה והציפיות שלנו להיות נורמליים במרכאות או בסדר במרכאות או כאלה במרכאות, אבל יש שם עוד דברים שיכולים לבוא לידי ביטוי ואפשר לחשוף את זה בניסויים מאוד מעניינים. אני גם רוצה להראות לכם שיש אזורים מאוד ספציפיים אצלכם במוח, שכשאתם נהנים, הם נדלקים. והיום אני יכול להסתכל בעזרת מכשירים מסוימים במוח ולהגיד, עכשיו אתה נהנה מיצירה. אני מתחיל לקרוא את המוח כשהוא מגיב לדברים מסוימים. אני רוצה לדבר על תופעה נורא מעניינת, סינסטסיה, אם לא שמעתם עליה. הרבה מאוד אומנים גדולים היו סינסטטים, ואני אדבר על זה טיפה. להראות לכם שבכל זאת למוח של האומן יש כנראה קצת דברים שונים מאשר למוח של לא האומן, כך שלא כל אחד יכול להיות איינשטיין או פיקאסו. ובסוף אני רוצה לדבר, אם אני אגיע לזה, הייתי קורא לזה חוויה חד פעמית מדהימה שהיה בקיבוץ קברי, רק אתמול הייתה שם פתיחת הסדנה החדשה על שם גוטסמן, מקום מדהים, קראו לנו שם דברים מאוד טובים כתוצאה ממפגש בין 10 מדענים חוקרי מוח לבין 10 אומנים. אז בואו נראה מה אני אספיק. אז קודם כל אני רוצה לטעון שהמטרה המשותפת האמיתית של אומן ומדען, מי שכבר ביטא את זה, בעצם ביטא את זה אולי בדרך הטובה ביותר, זה חואן מירו, הספרדי. כן? הוא אמר שהוא כאומן, או ארט בכלל, אומנות בכלל, היא ניסיון לחפש את ה-alphabet of the mind. קודם כל אני אוהב את הניסוח הזה, לחפש את ה-alphabet of the mind. למה אני אוהב את זה? מכיוון שאני חושב שזה בדיוק מה שמדען, בעיקר מדען חוקר מוח מחפש, אבל אני בטוח שאבישה יסכים איתי שגם הפיזיקאים מחפש, אנחנו מחפשים איזה אלפאבית, כמו שאיינשטיין מצא איזה אלפאבית וכתב E שווה ל-MC בריבוע. אני לא רוצה לתאר את פרטי הפרטים, אולי אני צריך לעבור דרך השלב הזה, אבל בסופו של דבר אני מנסה לחפש הכללות. את האלפאבית אני מחפש ולא את פרטי הפרטים. אחרים אמרו את זה בדרכים אחרות, למשל פיקאסו, אהב להגיד את פיקאסו, זה היה ברדקיסט לא קטן, מהרבה בחינות, אבל גאון לא קטן גם כן. והוא אמר, כן, שהאומנות זה מין שקר, כן? זה לא המציאות, זה מין שקר, אבל הוא מגלה את האמת. גם המדע זה שקר, כן? שאני כותב משוואה ללוח, אני לא כותב את המציאות. אני מתאר את המציאות בעזרת איזה מין מודל.
אני חושב שהציירים הם מודליסטים. אני רואה את עצמי כמדען, כמודליסט של המציאות. אז יש לנו דברים משותפים להגיד, ואולי ברנקוזי, כן, הוא היה האבא של האסנס שמחפש את העיקר, אם זה בנשיקה שלו, או אם זה בראש שלו, או אם זה בציפוריות שלו, כי הוא חיפש את הקווים המינימליים שמתארים את התופעה עצמה. אז לכן אני חושב שיש לנו, לי ולאומן הטוב, יש מטרה משותפת. לחפש את העיקר שמתאר את העולם. לא לעשות פוטוקופי של העולם, כי זה אני כבר יודע כשאני עושה ילדים למשל, לעשות איזה פוטוקופי של עצמי במרכאות. אני רוצה להבין את התופעה של החיים, כי אני כבר יודע לייצר אותם, אבל אני רוצה להבין את העיקרון שמאפשר למכונה פיזיקלית לייצר התנהגות חיה. את זה אני מנסה להבין כמדען. ולכן, מעניין אותי לדעת מה קרה פה, אולי אחד הפסלים הראשונים שאי פעם נמצאו, מה שם קרה לאותו אדם שעבר מהתנהגות תפקודית כדי לחיות, והתחיל לעשות דברים שלמראית עין אין בהם שום צורך קיומי, כן? אפשר היה לחשוב אולי שאנחנו יכולים לחיות בלי אומנות, אבל לא. ייצרנו אומנות. לא ברור עד הסוף למה. לפני 30,000 שנה במערה הכי עתיקה שנמצאה לא מזמן, לפני כמה שנים, ליד מרסי, מה פתאום האיש הזה יצא מהיום יום, הלך אל החושך, לא הכניס את הסוסים והביזונים וכל מה שהוא צייר שם בפנים, שכב על הגב, העיר באבוקות את התקרה והתחיל לצייר. מה עבר שם במוח של האיש הזה שעשה את השינוי הזה, הן מבחינת הצורך לייצר את זה, והן מבחינת היכולת לייצר את זה. קודם לא היו ציורים. פתאום יש ציורים, 30,000 שנה, קרה שם משהו. וכמו שאמרתי, לא קרה משהו גנטי למוח. יש איזה פתרון דינמי חדש, אני חושב שזה consciousness, אני חושב שזה imagery, אני חושב שזה יכולת חדשה שהמוח פיתח, ואני חושב שאנחנו הולכים ומפתחים יכולות כאלה חדשות, וכבר שאמרתי, לא צריך לחכות 10,000 שנה, הרבה פחות מזה, אנחנו נהיה יצורים אחרים, יהיו לנו תרבויות אחרות, ואנחנו יכולים להאיץ את זה אם אנחנו נהיה אינטליגנטיים, ולא נהרוס את עצמנו בכל מיני דברים מבזבזי זמן. אגב, פיקאסו אמר, כשהוא ראה את הציורים בלסקו, שמי שלא ראה כבר לא יכול לראות כי לסקו סגורה, אבל יש קופי של לסקו, אז אתם רואים את הציורים המדהימים האלה, שעשה האדם לפני, נגיד, קרוב ל-20,000 שנה, פיקאסו טען שהם בוודאי לא פחות טובים ממנו. אוקיי, אז הזכרתי לכם שיש תופעה שנקראת סוואן אוטיזם. יש אוטיזם מאוד מיוחד, אתם בטח מכירים את זה בכאלה שיודעים להכפיל מספרים בצורה פנטסטית או לבעלי זיכרון פנומנלי, אבל יש תופעה מאוד מעניינת וספר שלם שנכתב על ילדה קטנה בת 5, נדיה. אוקיי, אז אני מראה לכם כאן שני ציורים זה ליד זה, את ליאונרדו דה וינצ'י הענק הגדול, שלמשל אצלו לא הייתה הפרדה בין אומנות למדע, הוא היה טוב מאוד בשניהם, כן, הוא לא ידע שיש פקולטה לאומנות בהר הצופים ופקולטה למדע בגבעת רם, הוא היה הפקולטה של שניהם, והוא צייר את הסוס הזה, ונדיה בת 5 ציירה את הסוס הזה. זה פשוט מדהים כשאתה חושב על זה, איך הילדה הזאת שאגב מציירת הרבה מאוד סוסים ולא רק סוסים, והכל באיזה מין כישרון אומנותי בלתי רגיל, אני בטוח שאם תראו לציירים את הדבר הזה או את הדבר הזה, לא ברור שהם יגידו שזה אומן טוב יותר מזה בהכרח, אולי כן. בכל מקרה זה דבר מדהים. מה יש לנדיה במוח, שיודע אגב לעשות בעיקר את זה ולא דברים אחרים, מה יש שם במוח של נדיה שמאפשר לה להיות אומנית כזאת? מה יש שם? כמובן אנחנו לא יודעים לפתוח את המוח של נדיה ולחפש את הקשרים ואת הסינפסות ואת העמודות שיודעות לעשות את זה, אבל ברור שיש שם איזו יכולת אינהרנטית אצלה, שאולי גם יש אצלנו, ולכן הלך הברנש הזה, שאתם מכירים אותו כמעט כולכם, אוליבר סאקס, אוליבר סאקס יש לו הרבה ספרים, והוא תרגמו חלקם, חלקם תרגמו לעברית, למשל האיש שחשב שאשתו היא כובע, כן, הוא נוירולוג הומניסט שמציין מקרים מאוד יוצאי דופן, יש אפילו הצגה עליו של פיטר ברוק, The Man Who, אם ראיתם אז בטח נהניתם לראות איך הוא מטפל בליקויים, ומצד שני ביכולות האנושיות הבלתי רגילות של אותה מכונה, כשהיא נפגמת, כשיש משהו לא פועל נכון, כשהדברים המובנים מעליהם שאנחנו עושים יום יום, פתאום הם לא מובנים מעליהם. והוא הלך, והלך להשתמש במכשיר חדש, שאגב זה עתה קנינו באוניברסיטה העברית, שנקרא TMS, Transcranial Magnetic Stimulation. אתה שם את המכשיר הזה במקום מסוים שאתה בוחר על הגולגולת, מעביר שדה מגנטי לא חזק,
כך שאתה לא מקבל התקפת אפילפסיה למשל, אבל אתה יכול לעורר דברים במוח כרצונך. אתה יכול לעורר זיכרונות, אתה יכול להפעיל את הקורטקס המוטורי ולהקפיץ את היד, אתה יכול להפעיל את המוח הוויזואלי ופתאום לזכור את הילדות שלך או איזה תמונת נוף שלך. אתה יכול להפעיל את הרשתות שחבויות שם מבחוץ. והוא החליט לבדוק, הוא צייר גרוע מאוד, ככה הוא טוען במאמר הזה. זה יצא בניו יורק טיימס, כמו שאתם רואים. זו הייתה תדהמה גדולה. הוא הלך לברנש הזה וביקש ממנו לגרות את האזור הקדמי של המוח, כאן, שהוא האזור שאנחנו קוראים לו האזור אסוציאטיבי. לא בדיוק ברור מה הוא עושה, אבל כנראה הוא קשור ליכולות גבוהות, כמו יכולות יצירתיות, כמו יכולות מתמטיות ואבסטרקציה. כן? אז הוא ישב וביקש מהברנש הזה, באוסטרליה במקרה הזה, לגרות אותו 10 דקות במקום הזה, כשהוא חושב שהוא ישפר את יכולת הציור שלו בעקבות זה. הייתה לו איזו תיאוריה שזה משחרר כל מיני אינהיביציות שיושבות על האזור הזה, ופתאום הצד האומנותי, שלא בא לידי ביטוי במקרה של אוליבר סאקס, התבטא. אז יש, לא הבאתי לכם את הציורים של אוליבר סאקס, שהם נראים כמו של ילד בן 4 או משהו כמו שכשאני מצייר חתול, זה נראה נורא, נורא. אבל אחרי שהוא קיבל את ה10 דקות גירוי האלה, זה פשוט מדהים לראות את הציורים שלו, זה קשה אפילו להאמין שזה הוא, פתאום יש איזה חתול, אני לא הייתי אומר לאונרדו דה וינצ'י, אבל חתול אנושי. כן? אחרי 10 דקות של גירוי. אוקיי. אז כל זה, וכמובן שהפסיקו לגרות, אחרי 10 דקות זה חזר להיות החתול הקודם, כן? זה לא התגבש שם החתוליות, היכולת החדשה, אבל זה רק חשף יכולת מסוימת. לא רק היכולת המוטורית, אלא היכולת לדמות חתול בצורה התלת-ממדית, לקבל פרופורציות נכונות, כן? פרספקטיבה נכונה, וכך הלאה. משהו קרה כתוצאה מהגירוי הזה. חשפנו משהו במוח של אוליבר סאקס. אז המאמר הזה כולו הוא טענה שלמה על היכולות הבלתי מוגבלות כמעט שיש לנו, שעברו, כמו שאמרתי, דיפרסיה או תעול, כן? ואמרו לי, אתה צריך להיות פרופסור, כי אנחנו אנשי אומנות, אז תהיה משהו אחר, כן? אז הנה, אני מנסה לחזור לזה דרך הרצאה על מוח ואומנות, אבל עשו אותי ככה, הסביבה עיצבה אותי. גם אותו עיצבו הסביבה, אבל אומר, אבל יש בי עוד דברים. וזה כמובן כל החוכמה, לחשוף את הדברים האלה, ואפשר, לא בעזרת מכשירים דווקא, אלא בעזרת איזה מין פתיחויות לדברים. אוקיי, אז יש שם איזה מסתורים במוח שאנחנו מנסים לאט לאט לפצח, אבל איך עושים את זה באופן מסודר? עד עכשיו זה היו דיבורים. המדע צריך להציג איזה פרדיגמה של עבודה ניסויית. איך אני מתקדם בלהבין את הצד האומנותי החבוי במוח? מה אני צריך לעשות? אז אני מציין כאן, ויש לכם את זה ברשת, אז אף אחד לא צריך לזכור, בעצם את הכוחות המרכזיים כנוירוביולוגים שפועלים בתחום הזה של, שנקרא היום בשם חדש, נוירואסתטיקה. הבסיס הנוירוביולוגי של התופעה שאנחנו קוראים לה אסתטיקה. כן, אני אדבר טיפה על רמצ'נדרן, שהוא בחור מבריק בלתי רגיל וכותב מאוד יפה, על סמיר זקי שעובד בלונדון, על ספר חדש של סולסו ואחרים, אני לא אדבר על כולם, אני רק אזכיר, אראה לכם איך חוקרי המוח מנסים לטפל בשאלה של מה חבוי שם במוח המודרני שמאפשר לנו ליהנות מאומנות ולייצר אומנות. אז בואו נתחיל עם רמצ'נדרן. רמצ'נדרן מנסה לפתח תיאוריה של אומנות. הוא אומר, אומנות זאת שפה מסוג מסוים, כמו השפה המדוברת שאנשים כמו חומסקי מנסים לטפל בה. רמצ'נדרן מנסה לטפל בשפה שנקראת אומנות. הוא אומר, חייב להיות כאן איזה אוסף של חוקים שעושים משהו כמשהו טוב או לא טוב. חייב להיות כאן איזשהו אוסף, אם כי זה נראה מאוד דיפוזי, ואומנות יפנית כל כך שונה מאומנות מערבית, אבל זה חייב, אם זו אומנות טובה, ומכיוון שהיא מפעילה את המוח, ולמוח יש מבנה פיזיקלי נתון, אז צריך להיות שם איזשהו חוקים. אז הוא מנסה להראות, כן, איזה סוג של חוקים יכולים לפעול בתוך מוחנו, כאשר אנחנו או מייצרים או חווים אומנות. והוא מדבר על 3 רמות, כן? קודם כל, למה בכלל אנחנו צריכים אומנות? מהי הפונקציה האבולוציונית? למה פיתחנו את הדבר הזה? האם יש לזה איזה פונקציה? הרי למה אחרת היינו יכולים לפתח דבר אחר? יש איזו סיבה טובה לאומנות. Survival, אנחנו חיים בזכות אומנות. למה זה חשוב? על זה אני לא אדבר. כן? הוא רוצה לדבר בהמשך, ואת זה אנחנו עוד לא יודעים להגיד, אם כי יש התחלות, איזה אזורים, איזה מעגלים במוח מטפלים באומנות.
עד כדי כך שאם הם יפגעו לא תוכל ליהנות יותר מתמונה. האם יש אזור ספציפי או אזורים ספציפיים שכאשר אתה חווה חוויה אסתטית, הכל לפי הטעם האישי שלך, האם יש אזור שנדלק שם? על זה יש לנו התחלות ואני אדבר על זה. אבל האם יש איזה אוסף של חוקים שעומדים בבסיס התוצר של האומן, והוא אומר מוכרח להיות, והנה דוגמאות. כן? חוק מספר אחד של רמצ'נדרן, הוא קורא לזה the peak shift effect. The peak shift effect. מה זה peak shift effect? זה מושג מאוד ידוע אצל פסיכולוג קוגניטיבי. אם אתה מלמד חיה להבחין בין ריבוע לבין מלבן כזה, באופן התנהגותי, נגיד אם הריבוע היא הולכת לצד שמאל ואם המלבן היא הולכת לצד ימין, אתה מלמד אותה לעשות הבחנה כזאת, מסתבר שאם אתה מראה לה מלבן הרבה יותר מוגזם, יותר מוארך, במקרה הזה יותר ארוך, היא יותר בקלות הולכת אל הדבר השני. במילים אחרות היא עושה הכללה בין ריבוע למלבן, וכשהמלבן המוצג הוא עוד יותר קיצוני מהמלבן שהיא למדה, אז היא עושה יותר באופן קל את ההבחנה בין שני הדברים האלה. זה דבר מאוד מוכר לכולנו, אבל רמצ'נדרן טוען שזה בדיוק מה שאומנים עושים. הם משתמשים בעובדה הביולוגית הזאת, שגם חיות אלמנטריות וגם אנחנו יודעים לעשות את ההבחנה הזאת, שעכשיו דיברתי עליה שנקראת peak shift effect, הם עושים את זה כשהם מציירים דברים כאלה למשל. כן? הוא הודי אגב רמצ'נדרן, אז רוב הדוגמאות שלו זה מפסלים או ציורים הודים. מאוד יפים, יש לו אוסף פרטי מאוד גדול בבית, של אומנות הודית, ואני מת להביא אותו לארץ, כי הוא מרצה גאוני ומבריק ביותר, כן? והוא אומר את הדבר הזה, כן? האומן משתמש בעובדה שהוא מקצין דברים, הוא מגזים דברים בשביל לגרום לך הנאה. ברגע שאתה רואה דווקא משהו שהוא כמעט לא ריאלי, אישה לא עומדת ככה, היא בוודאי לא עם כזה חזה פנומנלי בדרך כלל, אתה מגזים שם, אתה מגזים שם משהו, וזה גורם לך מיד איזו הרגשת הנאה. יש אזור במוח, אוסף של תאים שאוהבים משהו קיצוני, משהו מוגזם, כמו במקרה של הפיק שיפט אבק. כן? עוד דוגמאות כאלה, כן? יש אזורים במוח, ואגב אנחנו יודעים שכשאתם מסתכלים על זה עכשיו, אולי בעיקר אם אתם גברים, יש אזור במוח, במערכת הלימבית שנמצאת פה, שהוא עכשיו מאוד פועל, הוא מופעל. הפעלתי אתכם בעזרת הדבר הזה. אבל גם אומנים מודרניים עושים את התרגילים האלה, למשל הנכד של פרויד, לוסיאן פרויד, גם הוא מקצין את הפורטרט שלו, עושה אוטופורטרט מוגזם. הוא לא נראה ככה, אבל הוא מקצין את האלמנטים בתוכו. הוא מגזים את האף שלו, הוא מגזים את הפנים שלו, אתם מכירים את הנשים השמנות שלו והגברים האדירים שלו, וזה מאוד יפה. או לא יפה, אבל זה מעורר איזושהי תחושה כלפי הדבר הזה, זה מפעיל אותך. הוא מצא דרך להפעיל אותך, הוא מצא איזה חוק, חוק אוניברסלי לפחות לגבי אנשים במערב, ורק לא רק במערב, גם בעלי חיים, כשהם רואים דבר קיצוני, הם הולכים אליו, אל הדבר הקיצוני, לא את הדבר הממוצע. עוד חוק שמציע רמצ'נדרן, חוק שאנחנו מאוד מכירים ממערכת הראייה כולנו, זה מה שנקרא the binding, הרצון שלנו לחבר דברים לכדי דמות. ואז כשאתה מחבר את זה לכדי משהו מוכר, פתאום יש לך איזו תחושה, אני מזהה את זה. עושים את זה המון בקריקטורות בעיתונים, אתה מחפש, פתאום מוצא משהו, ואתה מרגיש איזו הרגשה הרגשה טובה. אז הנה אני מראה לכם דוגמה של ניסוי פסיכופיזי. מציגים את זה לפני נבדק, אתם הנבדקים עכשיו, אני מציג לכם סדרה של סוגריים. אתם יכולים לעשות גרופינג, אתם יכולים לחבר את הדברים, או על סמך הקרבה, למשל שני אלה ושני אלה, קרובים יותר מהשני זה לזה, כן? אבל אני מניח שרובכם, תגידו לי אם אני טועה, רובכם נוטים לראות את זה כאוסף של דברים סגורים. אחד סגור ולידו אחד סגור. אז המוח שלכם באופן אינסטינקטיבי, בלי לעשות שום דבר מיוחד, בלי להתאמץ, נוטה בדרך כלל לחפש את הדברים של קלוז'ר, של דברים שנוטים להיסגר. זו תכונה שלכם. זה דבר שנלמד, כן? אתם יודעים שהעולם בנוי מכדורים ומדברים סגורים ומפרצופים, למדתם לנסות לחבר דברים לכדי דבר סגור. האומנים משתמשים בזה כל הזמן. הם כמעט סוגרים משהו ואתה עובד לסגור את זה, ואז כשאתה מצליח אתה מקבל תחושת הנאה. למשל, כשאני מראה לכם את הדבר הזה, רובכם רואים מה יש כאן? אוקיי, אז אתם טובים בכלבים דלמטיים, אבל לא תמיד אנשים מצליחים לעשות את הביינדינג הזה. במקרה הזה זה יחסית קשה, כי גוף הכלב, מי שלא רואה את הכלב, יש כאן פנים של כלב שרוכן קדימה,
כן, עם האף שלו, ויש כאן רגל קדמית, ויש כאן רגל אחורית, וזה גוף הכלב הדלמטי הזה, אבל הגוף של הכלב והרקע שלו מאוד דומים. ובכל זאת למערכת הראייה שלנו, למוח שלנו, יש נטייה לחבר דברים כדי לעשות מזה איזשהו דבר מוכר. אז הנטייה הזאת לעשות דברים ולסגור אותם, זה כמובן דבר שהאומן כל הזמן משתמש בו. לא רק שהוא מצייר פורטרט שלם, אלא כשהוא מצייר דברים שהם לא סגורים, ונותן לך להיות מגורה על ידי זה שאתה תעשה את העבודה לבד, באופן לא מודע, אבל תהנה כשהצלחת לעשות את זה. ויש עוד שישה חוקים של רמצ'נדרן, שמי שרוצה לקרוא את המאמר שלו, אני אעביר לכם את זה באינטרנט, או אני אשים את זה באתר פה. עוד שישה חוקים שהוא חושב שהם הבסיס האלמנטרי שעל פיו כל אומן, מודע או לא מודע, עובד על פיהם. זה עורר המון רעש, זה ירגיז המון אנשים. בכלל אנשים שונים שהמדענים האלה באים ועושים להם איזה סדר במה שהם קוראים, שהם מרגישים מפה. מה פתאום הוא מתחיל לסדר לי פה חוקים? אבל זה בדיוק הניסיון לעשות פה איזה סדר במתי אומנות היא אומנות ובאיזה פטנטים משמש האומן וכך הלאה. עם כל הוויכוחים שיש בזה, ועם כל הרצון אולי להשאיר דברים פתוחים ולא ניתנים להגדרה עד הסוף, כמובן דבר מובן לכולנו, הרצון לשלוט אבל גם לא לשלוט. אז זה כיוון אחד של ניסיון ליצור חוקים ואחר כך לנעמת אותם בניסויים פסיכופיזיים, שאני כמובן לא מראה עכשיו, אבל רק אני מציג לכם אוריינטציה אחת של סוג של עבודות, של פסיכופיזיקאים בעיקר, שמנסים לארגן את, את האומנות לידי איזה אוסף של חוקים של שפה. הגישה האחרת זה גישה יותר, נגיד, מוחית, להיכנס ממש אל המוח. אז קודם כל אני רוצה לתאר לכם תופעה מעניינת, ואחר כך להראות לכם איך עובדים, איך עושים את הניסויים נוירוביולוגיים. אז הזכרתי קודם את התופעה הזאת שנקראת סינסטסיה. סינסטסיה זה תופעה בעצם שמאוד טיפלו בה לפני 100 שנה, או פחות, 50-70 שנה, לא באמת ידעו מה לעשות עם זה. היום אנחנו יכולים לחדור אל המוח בעזרת מכשירי הדמיה ולראות מה קורה שם אצל המוח של הסינסטט. והסינסטט זה אדם שמקשר בין חושים שונים באופן לא רצוני. כן? למשל, יש אנשים ששומעים קול ורואים צבע. או יש אנשים שרואים צבע וזה מיד מעורר צליל. יש אנשים שרואים מספר 5, וזה מתקשר להם לצבע ירוק. כן? באופן אוטומטי, הוא לא יכול להתחמק מזה. ככה לפחות הוא טוען. השאלה אם זה איזה משהו שהוא ממציא, או שזה אכן משהו קיים, אני אראה לכם איך, איך בודקים את זה באופן אובייקטיבי. על כל פנים, שני סינסטטים מאוד ידועים, בין הרבה אומנים אחרים, היה שיינברג, שטען שהוא רואה קולות, כן? לבין, סליחה, שהוא רואה צלילים, ולבין קנדינסקי, אגב, הם היו חברים מאוד טובים בתקופה מסוימת, ואחר כך רבו ועבדו ביחד, והוא גם היה צייר, ולא רק מלחין, והוא גם היה מלחין, ולא רק צייר, בכל אופן, הוא היה רואה קולות. אז אני אראה לכם דוגמה, שלא הצלחתי להפעיל כאן את המערכת, אבל לפחות אצלי זה מנגן. אז קנדינסקי הלך לשמוע יצירה של שיינברג ב-1909, כמו שאתם רואים כאן, יצירה אבסטרקטית, מורכבת, דיסוננטית לפסנתר ב-1909, ישב ושמע אותו, הם לא הכירו אחד את השני, ומיד רץ הביתה, קנדינסקי רץ הביתה אחרי היצירה הזאת, הוא ראה צבעים, מהיצירה הזאת נשארו לו צבעים, הוא היה סינסטט, אז הוא תרגם את הצלילים שהוא שמע לצבעים, ומיד הוא צייר את הדבר הזה בהתחלה, ואחר כך הוא צייר את הדבר הזה בהמשך, ואחר כך הוא צייר את הציור המאוד ידוע מ-1911, ה-Impressions. זה הכל בא מיד אחרי שהוא שמע את הקונצרט הזה והלך וצייר את זה. ואז הוא אומר דברים מהסוג הזה, כן? Colors have an inner sound. לצבע יש איזה צליל פנימי. הוא מדבר במושגים משתי מערכות שונות. הוא מדבר על צבע והוא מדבר על צליל באותה שפה. הוא היה סינסטט. הוא לא הצליח להתחמק מהעובדה הזאת. אבל לא רק זה, הוא אומר צהוב, ילו, יש לו משמעות מסוימת בשבילי, כן? שחור, יש לו משמעות אחרת בשבילי, מבחינה רגשית. וזה מיד אצלו מתקשר לדברים שהוא שמע במוזיקה, ולכן הוא צריך היה לצייר דווקא את הדבר הזה ולא את הדבר האחר. כן? אבל שנים חשבנו שסינסטטים זה אנשים שממציאים דברים. עד שבא רמצ'נדרן עם הרעיון הבא, ותראו איזה מבריק הבחור ואיזה ניסוי פשוט, כן? אני מראה לכם עכשיו את הטבלה הזאת, ואני בודק אם אתם סינסטטים. בדרך כלל, אם אתה אדם שהוא לא סינסטט, במקרה הזה זה לא סינסטט פשוט, אלא מה שנקרא גרפם סקלר, זאת אומרת שספרה מתקשרת עם צבע.
אם אתם מהסוג הזה שספרות מסוימות מדליקות אצלכם צבעים מסוימים, אז הניסוי מהסוג הזה היה עובד אליכם. ומה אומר הניסוי הזה? אני מציג לכם מטריצה כזאת של מספרים, 3, 8, 3, 8 וכך הלאה. רוב רובכם, אני כמעט בטוח, היו קוראים את זה ככה. היו רואים כאן שורות. כן, היו מחלקים את המסך לשורות. פשוט בגלל המבנה, א', הנטייה שלנו לראות שורות, כי אנחנו קוראים דברים, וב', בגלל המבנה הזה, 3, 8, 3 וכך הלאה. אפשר היה לחשוב על זה אחרת. אבל אם אתה סינסטט, למשל, אם 3 תמיד אדום ו7 תמיד אדום, ו8 תמיד ירוק ו0 תמיד ירוק, אתה תראה את זה ככה. אתה לא תוכל להתחמק מזה. אתה מיד תגיד שזאת עמודה וזאת עמודה וזאת עמודה, וככה אתה תראה את זה. אז אתה עושה ניסוי כזה לאנשים, ואתה רואה שבאוכלוסייה משהו כמו 1% או 0.5% מהאנשים הם סינסטטיים מהצורה הגרפומנית הזאת, כן? הוא מחבר ספרה לצבע. לאיזה צבע זה כבר דבר אחר? הוא אומר לך, הוא בא אליך, הוא אומר, אצלי תמיד 5 זה אדום, ואצלי תמיד ירוק זה תכלת. אז אתה מסדר לו במרחב את הצבעים כך, למשל, שיש להם מבנה משולש, שאף אחד מכם לא היה רואה את זה כמשולש, אלא אם כן זה היה נדלק בצבע, אבל אם הוא באמת סינסטט, אז זה נדלק לו בצבע במוח. אז מצאנו סינסטטים, יש כאלה אנשים בתחום הזה ובתחום האחר, על קדינסקי ועל שנברג קצת קשה לעשות ניסויים כאלה, אבל מה שכן אפשר היום לעשות, זה ניסויים במגנט. אתם יכולים להכניס היום אדם למגנט, functional MRI, ולעשות הדמיה של המוח שלו, כאשר אתה מראה לו פעם דבר כזה ופעם דבר כזה. אנחנו יודעים שאצלנו במוח, האזור שמקדד צבעים נמצא במקום מסוים, סליחה, כאן, האדום, והאזור שמקדד מספרים נמצא מאוד קרוב אליו. כן? אז אם אתה סינסטט, יראו לך למשל מספר, והאזור של הצבע ידלק, אוטומטית. ואם אתה לא סינסטט, יראו לך מספר, אז רק האזור של המספרים ידלק. במילים אחרות, אצל סינסטט, יש איזשהו קשר, אנחנו לא יודעים מה שם קורה באנטומיה, אבל אנחנו יודעים שיש כנראה קשר, אולי אפילו קשר פיזי מחוזק, שכאשר אתה מראה לו מספר, זה מיד מעביר סיגנל חשמלי, פוטנציאל פעולה, אל האזור של המספרים, ואז שניהם נדלקים ביחד. אז זה מה שהיום רמצ'נדרה נושא, ועוד קבוצות בעולם, יושבים עם אנשים שטוענים שהם סינסטטיים, עושים להם הדמיה מוחית, זה כבר ממש הדמיה מוחית, ואתם רואים למשל שאצל הסינסטט, לעומת אצל הנורמלי, כאשר מראים דבר אחד, למשל צבע, הוא מיד, הוא קרוב מאוד להדלקה של מספר. ואצל האדם שהוא לא סינסטט, או שזה נדלק, או שזה נדלק, אבל הם לא נדלקים ביחד. אז יש בסיס מוחי שאנחנו מתחילים לאתר, בעזרת המכשירים האלה, מכשירי הדמיה, שעומד בבסיס התופעה של סינסטסיה. עד היום זה היו טענות של אנשים, היו קצת ניסיונות פסיכופיזיים, היום בעזרת מכשירי הדמיה אני יכול לראות שיש לזה בסיס ביולוגי לתופעה של סינסטסיה. עכשיו, למה אני מזכיר סינסטסיה? כי בניגוד לאוכלוסייה הרגילה שפחות מאחוז מאיתנו סינסטטים למשהו, במקרה של אומנים בערך 5% מהם סינסטטים. הם עושים אסוציאציות אוטומטיות בין דברים שאנחנו בדרך כלל לא עושים. אז יש שם משהו אחר, אנחנו לא מבינים למה, האם זה גנטי או האם זה נלמד, למשל האם אתה סינסטט מלידה, או שכשהיית קטן שמעת מוזיקה וצלילים ונוצרו החיבורים האלה, כמו שאמרתי, המוח הוא פלסטי, זה אנחנו לא יודעים להגיד. אבל אנחנו יודעים שיש הבדל בין המוח של האומן בממוצע לעומת המוח של המדען בממוצע, שהוא לא סינסטט, או בין המוח של האיש הרגיל, ואת זה אנחנו מגלים בעזרת התרגילים האלה. כן? אז יש איזשהו בסיס מוחי ליכולת לחבר דברים. אגב, כל המושגים שאנחנו משתמשים, להגיד אדום חם, כל המטאפורות שאנחנו מייצרים, הם כנראה גם בסיס לאיזשהו אלמנט סינסטטי. כי למה אני מחבר חום לאדום? למה אני עושה בשפה הקשרים כאלה בין דברים שלא קשורים, כן? כחול קר. אולי בגלל שבים היה קר והוא כחול, אני מתחיל לעשות הקשרים, אבל בין תחומים, כי קור זה חוש אחד, וצבע זה חוש אחר, אבל בשפה אני מתחיל לחבר אותם. כמובן שירה בנויה על מטאפורות, אז כולנו קצת סינסטטיים, אבל פה יש בסיס מאוד מובהק לסינסטסיה. אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות לכם דבר מאוד מעניין, שזה חוקר אחר, סמיר זקי, שהחליט לי לבדוק את השאלה שקודם, העליתי כבר קודם, האם יש לכולנו אותו אזור במוח, לכולנו אותו אזור במוח שמגיב לתחושת האסתטיקה.
לא חשוב מה אתה אוהב, אם אתה אוהב אבסטרקט, אוהב טיפיקסו, אתה אוהב אמנות יפנית, או אוהב, אני לא יודע את מי פה בארץ, את קדישמן, לא חשוב מה. השאלה היא, כשאתה טוען שאתה נהנה, האם יש איזה אזור מאוד מסוים שפועל, והאם כשאתה לא סובל את הציור הזה, והוא מרגיז אותך הציור הזה, והוא דוחה אותך, האם יש אזור אחר שפועל, או שכל אחד פיתח אזור אחר שמגיב אחרת לאומנות. אז הנה מה שעשה סמיר זקי, שוב בעזרת אותו מגנט שהראיתי לכם קודם, זה המכשיר אגב, אם אתם לא ראיתם אותו אף פעם, אתם מוזמנים לשכב במגנט, שקנינו עכשיו ב$3 מיליון, אתם שוכבים פה במגנט הזה, לא קורה לכם שום דבר, מציגים לכם תמונות על המסך, והמגנט הזה בודק זרימת דם מחומצן, שיש לו תכונות מגנטיות שונות מאשר זרימת דם מחוזר אל אזור פעיל, ואז אני יודע שזה פעל פה, כשמראים לך פרצופים זה נדלק, וכשאני מזיז את היד שלי זה נדלק, אז אני יכול להסתכל אל תוך המוח בלי לחדור לתוכו בעזרת המכשירים האלה. מכשירים נחמדים כאלה ולא מסוכנים. אז מה הוא עשה? קודם כל הוא בירר את הדבר המובהק שצריך היה לעבוד, וזה שאני מראה סוגים אחרים של תמונות, כן? פעם אני מראה פורטרטים, כן? של אנשים, פרופילים, פורטרטים, פרצופים של אנשים שציירו ציורים של פרצופים, זה כמובן מדליק אזורים שמטפלים בפרצופים, כן? יש לי כאן אזור מאוד מסוים, אם קראתם את האיש שחשב שאשתו היא כובע, שאם האזור הזה נפגע, אני לא יכול לראות פרצופים. אז ברור שכל סוג של אומנות, אם זו אומנות אבסטרקטית, או אומנות ריאליסטית, פיגורטיבית, וכך הלאה, היא תדליק אזורים אחרים במוח. אז זה רואים פה, כן? נבדקים. וכל אחד מהנבדקים היה צריך להגיד איזה תמונה הוא אוהב מאוד, איזה תמונה היא בינונית בעיניו, ואיזה תמונה היא לא מוצאת חן בעיניו. כל אחד על פי הטעם האישי שלו. אחרי שהוא עשה את המבחן הפרה-אימג'ינג הזה, לפני שהוא הכניס את האנשים למגנט, הוא הבחן את זה, אז הוא הכניס את האנשים למגנט והתחיל להציג להם את התמונות שהם קודם אפיינו על סמך הטעם האישי שלהם בתוך המגנט. ואז הוא הסתכל על המוח והוא ראה דבר מאוד מדהים, לפחות אותי זה מאוד הדהים שקראתי את המאמר הזה, שיש מעבר להבדלים שקשורים בסוג התמונה, הדבר המשותף לכולנו, זה שיש אזור, יש שני אזורים ורק שני אזורים במוח שנדלקים, גם כשאתה שונא משהו והוא לא מוצא חן בעיניך, וגם כשמשהו מאוד אסתטי בעיניך. אלה שני האזורים. אחד נמצא פה בפנים מתחת, ואחד נמצא כאן למעלה בקליפת המוח המוטורית. הם תמיד נדלקים, גם כשאתה אוהב וגם כשאתה שונא את התמונה המסוימת הזאת, שוב, על פי הטעם האישי שלך. כל ההבדל הוא ברמת האקטיבציה של האזורים האלה. כן? כשאתה מאוד אוהב משהו, האזור הזה נדלק חזק והאזור הזה נדלק חלש. כשאתה מאוד לא אוהב משהו, האזור הזה נדלק חלש והאזור הזה נדלק חזק. זה הכל. לכן אני יכול להסתכל לכם על המוח, אני אתן לכם תמונות כרצוני, ורק לפי מה נדלק אצלכם אני אגיד את זה אתה אוהב, מזה נהנית, ואת זה לא, אתה לא אוהב. כשאתה לא אוהב זה נדלק חזק וזה נדלק חלש. זה הכל. אז פיתחנו לאורך השנים, אגב לא עשינו את זה לקופים, עוד לא הראינו לקופים פיקאסו ורמברנט ואני לא יודע מה ומונה, וראינו אם יש לו אזורים שנדלקים, אבל יכול להיות שגם להם יש איזה טעם אומנותי מסוים, אנחנו עוד גם נגיע לזה. הבעיה עם הקופים האלה שהם די משתעממים כשמראים להם תמונות מהסוג הזה, אבל זה בעיה אחרת. על כל פנים, אז יש שני אזורים כאלה. אגב, אחד הדברים המאוד מעניינים והמפתיעים שהאזור הזה שנדלק פה, כמו שאמרתי, זה ממש פה, במרכז המוח, טיפה קדימה כאן, זה קליפת המוח המוטורית. זאת הקליפה שגורמת לך לזוז. והייתה שאלה מאוד מפתיעה, מדהימה, מה פתאום זה נדלק דווקא באזור של תנועה, כשזה קשור להנאה אסתטית? התיאוריה היא שהדברים הלא נעימים, האברסיב, אלה שלא הם לא סימפטיים, אותם אתה לא אוהב, הם אלה שיש להם נטייה לגרום לך לברוח מהתמונה הזאת. אתה לא עושה את זה, אבל היית רוצה ללכת משם, ומספיק שהיית רוצה ללכת מהתמונה הלא נעימה הזאת, בשביל להפעיל את האזור הזה של המוח. אחר כך יש כל מיני אזורים איניביטוריים שאומרים לא רצים במוזיאון, אבל זה נדלק. הקליפת המוח המוטורית נדלקת. אתה רוצה לעזוב את המקום הלא נעים הזה. מצד שני, האזורים האלה הם אזורים רגשיים, המערכת הלימבית, אתה מבסוט, אתה נהנה, אתה מרוצה מהתמונה. אוקיי. אני רוצה לעשות הפסקה קטנה ולסיים
סיפור ממש תוך דקה או שתיים לגמור, כדי לאפשר לכם לשאול שאלות. אני רוצה להגיד לכם שגם אני, עם כל הרדוקציוניזם והרצון להבין הכל, במידה רבה גם מסכים, איך אפשר לא, עם איינשטיין, שהתחלתי איתו, אני לא יודע אם אתם שמתם לב, אבל הוא אמר שהדבר הכי חשוב זה המיסטורין, והוא הבסיס לאמנות ומדע. The mysterious, הוא גם אומר את הדבר הזה. It would be possible to describe everything scientifically, but it would make no sense. It would be without meaning, as if you describe a Beethoven symphony as a variation of wave pressure. יש בזה משהו, כן? אני יכול לספר לכם מה נדלק ומה לא נדלק, אבל בסוף אתם סובלים או אתם נהנים, ואת החלק הזה, החשוב כל כך, האינדיבידואלי כל כך, בזה לא בטוח שהמדע בכלל צריך או מסוגל או יכול לגעת. אני חושב שלא, וטוב שלא, אבל עד שם יש לנו עוד הרבה מה לעשות. עכשיו אני רוצה לסיים בכמה מילים אישיות, כן? מחוויה באמת מדהימה שעשינו, ובכלל מאיזה מין אני רוצה, מניפסטו שלי למאה ה-21, בוא נקרא לזה ככה, כן? אז חשבתי שצריך לארגן פעם אחת מפגש, במקום שאנחנו המדענים המרוצים מעצמנו בדרך כלל, נשאר בתוך עצמנו, ונדבר בשפה המתמטית או הרציונלית שלנו, בוא ננסה להיפגש עם הקבוצה האחרת, שכמו שאמרתי, בעיניי יש לה מה לתרום לנו כחוקרי מוח, שלא לדבר על זה בכלל שהם אנשים מעניינים, אבל זה תמיד נכון שכדאי לפגוש איש מעניין. לקח לי באמת עבודה מאומצת לשכנע 10 מהחברים שלי פה, מהקולגות, שאמרו לי, שמע, איתך כבר אי אפשר, אז נעשה את זה, כי רציתי לסחוב אותם ל3 ימים מהמעבדות שלהם, אל קיבוץ קברי. למה קיבוץ קברי? כי בקיבוץ קברי יש את סדנת ההדפס מהטובות באירופה, כי בקיבוץ קברי חי יחיאל שמי, כבר לא חי, אבל פעל יחיאל שמי ואורי רייזמן, זה קיבוץ אומנותי. אז לקח לי 3 חודשים לשכנע אותם שאפשר לצאת מהמעבדה לאיזה מקום, כשהם שואלים, מה אתה רוצה שנעשה עם האומנים האלה, לעזאזל? מה נגיד לאומנים האלה? כן. אמרתי, תכינו הרצאות פופולריות, תסבירו מה אתם עושים, תחשבו בשפה שהיא לא מתמטית, כדי להסביר לקהל האינטליגנטי מה אתם עושים. בסוף הם הסכימו. אחר כך הלכתי ל10 אומנים, דרך שניידר כאן מהמוזיאון, אמרתי לו, אני צריך 10 אומנים שמוכנים להיפגש עם מדענים. גם לא זה לקח 3 חודשים, כי להוציא אומנים מהסטודיו, ועוד להושיב אותם 3 ימים בכנס, זה בכלל בלתי אפשרי. בסוף זה קרה. אני חושב שזה המקום היחיד בעולם שזה קרה. בררתי ועוד לא מצאתי מקום ש10 מדעים, מדענים רציניים מאוד, תאמינו לי רציניים מאוד, שאוהבים לפרסם ב-Nature ו-Science, הסכימו לשבת עם 10 אומנים ולדבר. זה התחיל מאוד קשה, מאוד. הייתי צריך שם לעבוד כפסיכולוג חברתי, כן? כי מיד אחרי שאני נתתי את ההרצאה שלי, המדענים אמרו שאתה מדבר שטויות, אי אפשר להבין את המוח, זה בא מהבטן ולא מהמוח, וחוץ מזה אנחנו לא רוצים להבין בכלל, אנחנו רוצים לפעול ולא לדעת מה קורה לנו. ניסיתי להגיד להם שלאונרדו דה וינצ'י היה מדען, ושהוא עשה ניתוחי גופות, יחד עם רמברנד ואחרים, בשביל לנסות להבין איך בנויים השרירים כדי לצייר אנטומיה נכון, ושאני רוצה ללמד אותם פיזיולוגיה, אני רוצה ללמד אותם את מגבלות מערכת הראייה, אני רוצה ללמד אותם מה קורה כשהם מחזיקים מברשת, איך המברשת מיוצגת במוח, באיזה רזולוציה הם יכולים לראות פיקסלים, שום דבר, לא רוצים לדעת. וגם המדענים לא היה להם קל עם האומנים שהתחילו לדבר על המצב הנפשי שלהם, ואחד התחיל לבכות, ושני נזכר בזה, זה לא השפה שלנו, כן? וזאת בדיוק הבעיה שלנו, שהשפה שלנו היא בדיוק מסוימת. אבל לאט לאט, זה הפלא הגדול שיכול היה להיכשל או גם להצליח, התחלנו ליצור שם דינמיקה, באמת, תאמינו לי, זה היה דבר פנומנלי. המטרה שלי הייתה שהאומנים האלה ייצרו ספר. אגב, כשאני אומר אומנים, זה אופר ללוש ויאן ראוכברגר, והילה לולולין שהזכרתי, ושרון פוליקין ואלכס קרמר, ועוד רשימת אנשים שבקיצור 10 אומנים באמת מדהימים, יעקב דורצ'ין, חתן פרס אמת ואחרים. ודנו בבעיות. כן? למשל שרון פוליקין עלתה על הבמה והתחילה לספר איך עולה לתמונה בראש. נורית דוד, ציירת פנומנלית, תראו אותה. נורית דוד אמרה שאצלה התמונה מוכנה בראש מראש. היא עובדת ועובדת ועושה הדמיה. חושבת וחושבת מה היא רוצה לעשות, וזה הכל גמור, כל קו וכל נקודה ידוע מראש. לא אכפת לה כבר מי ישפוך לה את זה מהראש. אחרים אמרו לא, האינטראקציה ביני לבין הקנבס
ההתנפלות שלי על הקנבס, המגע שלי לקנבס, בתהליך הזה נוצרים דברים שלא ידעתי שיווצרו. וכך הלאה. היו לנו שם שיחות מאוד מעניינות על יצירתיות. בא הפיזיקאי הגדול שלנו, חיים סומפולינסקי, ונתן מודל מתמטי של יצירתיות. איך רשתות נוירונים מגיעים לנקודות אי-יציבות ופותרים פתרון חדש, יש מאין, כמו שפיקאסו פתר ב-1907 את בעיית הקוביזם. ואיינשטיין ב-1905 עם ארבעת המאמרים המדהימים שלו. פתאום שם קרה משהו, כן? דיברנו על יצירתיות, דיברנו על המברשת, דיברנו האם יש מקום נכון ליצירתיות, וציטטנו את וירג'יניה וולף בחדר משלך. האם יש איזה מקום שבו קורים הדברים? ואם כן, איך יוצרים כזה מקום? בקיצור, היה כנס מדהים, באמת מדהים. יצא ממנו ספר, אוקיי, זה אלכס קרמר, שזה עוד טיפוס אחד, שבכה מאוד, באמת בכה, והמדענים אמרו, תוריד אותו מהבמה, אנחנו לא יכולים לסבול בכי, כן? כי מדענים לא בוכים, לא ברור למה, אבל הם לא בוכים, כן? ואלכס קרמר עמד שם ובכה, כי הוא אמר, אני רואה את הקופים שלכם עם כל האלקטרודות בפנים. מה אתם עושים להם? כן? הוא בכה. ואני אמרתי למדענים, למה זה כל כך קשה לך שהוא בוכה? תן לו לבכות. אולי תברר למה זה קשה לך שזה בוכה, שהוא בוכה. זה לא אתה בוכה, זה הוא בוכה, כן? יש דברים שצריך לטפל בהם, כן? ואני חושב שאם נטפל בהם, נהיה במקום אחר. בקיצור, אלכס קרמר טלפן אליי אחרי המפגש ואמר, אני הולך לתבוע אותך. אני לא יכול לצייר כבר שבועיים בגללכם. לא יכול. אני מסתכל על הקנבס, רואה את הקופים, לא מסוגל. אוקיי, אז הלכתי אליו לסטודיו וישבנו ודיברנו ונהיינו חברים גדולים, בחור משגע, ובסוף הוא התחיל לצייר את הדברים האלה שמופיעים בספר הזה. זה ספר אומן כזה גדול, שלכל אומן בחצי שנה אחרי המפגש הזה נסע לקברי ותרם לנו שתי תמונות חתומות משלו. זה ספר אומן עם 10 אומנים והם 20 הדפסים, פשוט ספר משגע, באמת משגע. עשינו 88 ממנו, כל אחד עולה $10,000. הוא מיועד למלגות לסטודנטים לחקר המוח. מכרנו כבר 50 בחצי מיליון דולר. יש לנו 50 סטודנטים שממומנים מהספר הזה. אז זה הצליח. אגב, נשיא האוניברסיטה שממנו ביקשתי מימון להפקת הספר, אמר לי, אתה ממשיך עם הדברים, עם השטויות שלך, כן? ובסוף הוא קיבל מזה די הרבה כסף, כן? זה עלה לו $100,000 והוא קיבל בינתיים חצי מיליון. זה קיבל, זה הסטודנטים קיבלו, וכמובן כולנו מרוצים מזה. אוקיי, אני רק רוצה להשלים ולהגיד את הדבר הבא. הנה המניפסטו, ואחר כך תשאלו אותי שאלות, כן? אני חושב שמרכזי המחקר, כמו שאבישי קודם אמר, שאלות מהסוג הגבוה של כיצד המוח פועל עם הקילו וחצי הפיזיקלי הזה, לא ניתן לענות עליהם אם נשאר חושבים על המוח כתופעה של דיסציפלינה קלאסית אחת. חילקנו את העולם לדיסציפלינות, זה היה נוח לאורך השנים, התמחנו, הפיזיקאי יודע את הפיזיקה הזאת, ואני יודע את המתמטיקה ההיא, והוא יודע את הביולוגיה הזאת, אבל המוח לא יודע את הדברים האלה, יש בו את הכל. הוא גם מתנהג, ויש בו גם כימיה, ויש בו גם גנים, ויש בו גם סיגנלים חשמליים, ויש בו גם חוקים מתמטיים. אז אנחנו צריכים איזה מין converging institute. נשיא האוניברסיטה העברית, מנחם מגידו, איש כן בעל חזון, הבין שזה העתיד, והוא הולך ומחפש עכשיו, ויש סיכוי טוב שהוא מוצא עכשיו, $100 מיליון להקים מרכז רב-תחומי לחקר המוח, שבו ישבו פיזיקאים, פסיכולוגים, פילוסופים, וגם אומנים. יעבדו בתוכנו אומנים. אנחנו נראה איך הוא מייצר את הציורים שלו, והוא רואה איך אנחנו בוכים כשהניסוי לא מצליח לנו, אבל ביחד, כן? אז זה מה שאני חושב שהולך לקרות. אני עכשיו באתי מבית הלורדים באנגליה, הזמינו אותי להרצות, שמעו שיש לי מחשבות על כל מיני שילובים, ואמרתי להם, אני מציע לכם, ישבו שם ראשי הטייט גלרי, ומה אתם רק לא, הרויאל אינסטיטיושן, הרויאל אקדמי, מה שאתם רק לא רוצים, ואמרתי להם, תראו, למה אתם מחלקים את המוזיאונים למוזיאון למדע פה, ולמוזיאון לאומנות שם? אי אפשר לעשות איזה משהו אחד שיקרא מרס, Museum of Art and Science ביחד? שהאדם המודרני ייכנס ויוכל לחוות אומנות בכאן ומדע כאן ואת החיבור ביניהם במסדרון. הם התנגדו לזה נורא. הם אמרו, שוב אתה המדען רוצה לקחת לנו את הכל. כמובן שאני לא רוצה לקחת להם כלום, אני רוצה לחבר דברים. אני חושב שהעולם הולך לכיוון הזה, לפחות אני מאוד מקווה שהוא הולך לכיוון הזה, כי ככה אנחנו נתחיל להבין
דברים גדולים. אם אתם רוצים לקרוא ספר מאוד חשוב, שיצא לא מזמן, על בסיס ספר מאוד ישן, שנקרא The Two Cultures, C.P. Snow, יצא ספר מאוד חדש של J.P. Gould ב-2002, שגם מדבר על ה-Two Cultures ולמה נכון לאחד אותם. אני חושב שנכון לאחד אותם, כי אחרת את התופעה שנקראת מוח לעולם לא נבין. תודה רבה. אז אנחנו נעבור לשאלות ותשובות. בבקשה. אדון שם, הנה המיקרופון, בבקשה. היה מעניין מאוד. איפה אתה? רק שאני אתפק. כאן. א', כשדיברת על עמודות. אוקיי. כשלזוויות תיארת וכו'. אותה עמודה או חלק ממנה יכולה לשמש גם דברים אחרים. דבר אחד. דבר שני, כשדיברת על אומנות, דיברת בעצם על ציור. מה קורה עם אומנות מופשטת כמו מוזיקה? ושאלה שלישית, איפה הרגש לגבי אומנות? איפה נכנס הרגש במוח? הרגש פה. הרגש פה. במוח, מה רואים? אוקיי. טוב, אז זה שלוש שאלות טובות, נתחיל מהסוף, כן? הדבר הכי קשה לחקור, מבחינה סיסטמטית מדעית, זה רגש. זה ברור שיש אזור מאוד ספציפי, המערכת הלימבית במוח שמטפלת ברגשות, כשהיא נפגעת, אתה לא מסוגל לחוש אמפתיה, אתה לא יכול ליהנות מאומנות, יש רשתות עצבים שכשהן נדלקות, אתה אוהב, שונא, סובל או מדוכא. אבל איך לחקור את זה? מערכת הראייה קל לחקור, מכיוון שהקלט שלי ברור, אני מכניס כוס מולך או זווית מולך, ואני יכול לרשום את המוח. להפעיל את מערכת הרגשות על ידי קלטים ברורים, זה מאוד קשה, מה גם שכל אחד פיתח לעצמו תגובה רגשית שונה לעולם מסוים, בגלל החוויות שחווית. אז יש בודדים, ויצא גם בעברית תרגום של הספר שנקרא המוח הרגשי של ג'וזף לדו, יש חוקר אחד גדול בעולם שמעז לחקור את המערכת הרגשית מהאספקט הנוירוביולוגי. הוא פותח את האזור הזה, מסתכל אצל קופים, אצל חתולים, ומנסה להבין מה מיוחד ברשתות האלה שכשהן נדלקות, אתה חש תחושה מסוימת. אבל על זה, כמו גם על אינדיבידואליות, למה אתה שונה ממני, מבחינה רגשית למשל, או אחרת, על זה עוד המדע לא יודע להגיד הרבה. אבל אנחנו מתחילים ללכת לכיוונים האלה של רגשות. אז לא הכנסתי את זה, א', כי אין לי הרבה מה להגיד על זה, אבל שוב, זה רק חומרה. יש שם אוסף של תאים שכשהם נדלקים אתה מרגיש מודע לעצמך, ואתה מרגיש שיש לך רצון חופשי, ואתה מרגיש אוהב, זה רק שם. מה הם חוקי הפעולה של המערכת? איך זה נבנה דווקא ככה ולא אחרת? על זה אין לי הרבה מה להגיד. אז זה מהסוף. אחד לאחור, השאלה השנייה, האמצעית שלך, אני מביא, לפחות הראשונה שלך, הייתה העניין של העמודה, כמה ממנה נשומר על הדבר המסוים הזה. אז דווקא זה ולא עוד דבר אחר, כן? אז קודם כל זו שאלה מאוד טובה, מכיוון שאנחנו יודעים שהמוח היא מוכנה אוניברסלית במידה רבה, וזה שהיא למדה, העמודה המסוימת הזאת, כל 10,000 התאים האלה, אגב, זה מה שמאפשר לך רידנדנסי, כי אתה יכול להרוג הרבה מהתאים, מה שקורה ממילא, ועדיין להיות רגיש לזווית הזאת, אז מטפלים בה המון אלמנטים בו זמנית, מסתבר שאתה יכול להטביע בתוך אותה עמודה עוד דברים. למשל, זה יכול להיות רגיש לזווית הזאת וגם לתנועה של הזווית הזאת. זה יכול להיות רגיש לזווית הזאת וגם לצבע שבה נמצאת הזווית הזאת. כלומר, לעוד פרמטרים. אבל אנחנו יודעים שככל שאתה הולך עמוק יותר במוח, מהעמודה הזאת אל השלב הבא שאליה היא מחוברת, ככה העולם של הפרמטרים שאליה זה מגיב, גדל עד שיש אזור שהעמודה שלמה מגיבה לפרצוף בצבע מסוים, שקשור לסבתא שלך וכל האסוציאציות האחרות. זאת אומרת, אנחנו בהתחלה מפרקים את העולם לדברים הפשוטים ביותר, ואחר כך מרכיבים את זה לכיסא שמורכב מזווית כזאת, כזאת וכך הלאה, ובסוף אנחנו יודעים שעל כיסא יושבים והוא נוח יותר או פחות. אז בדרך כלל עמודה מתמחה באספקט אחד, אבל אפשר להטביע בה עוד זיכרונות. לא שזאת הבעיה של המוח, יש לנו עודף של חומרה מבחינת הקפסיטי של הזיכרון. מה הייתה השאלה האמצעית? אוקיי, אנחנו עושים בשנה הבאה כנס, לאור הצלחת הכנס עם האומנים, על מוזיקה. מוזיקה, אגב, מבחינה מסוימת קל יותר לטפל בה, כי הקלט יותר קל, יותר ברור, אתה יכול לנתח את העולם הצלילי,
ויש לנו חוקר גדול בתחום המוזיקה, אלי נלקין, שהוא הבן של אורה רותם, שהיא פסנתרנית בעצמה. כל משפחת נלקין היא משפחת אומנים, ואנחנו הולכים לעשות כנס שבו חצי מהאנשים יהיו מוזיקאים. ז'או מרי פירז, הפסנתרנית מפורטוגל, תגיע, יש לנו זמרת דיים חשובה מלונדון שתגיע, והם ישירו. זה היה אגב כנס פתוח ואתם מוזמנים. ואחר כך המדענים ידברו על ניתוח סיסטמטי של כיצד הצליל מעובד מאור התוף עד קליפת המוח האודיטורית כדי לייצר סינרי שהוא מלר או וגנר, כן? בפירוש כן. אחר כך נזמין משוררים. זה לא נגמר באומנים, אבל צריך היה להתחיל במשהו, וזה היה נוח עם מוזיאון ישראל וירושלים וכך הלאה. אל תדאג, אנחנו נכסה את כל תחומי האומנות. עוד שאלות? כן. סליחה. בבקשה, בבקשה. את המאורע של מעמד הר סיני, שהם רואים את הקולות, אני כל הזמן הבנתי באופן סינסטזי, ורציתי לשאול האם מבחינה אבולוציונית אפשר לומר שבעצם כולנו היינו אומנים מסוימים, ופשוט חלקנו נהפכו למתים. אני באמת רואה את זה... לא צריך להגזים, אתה יודע, אני לא אומן, אני מרגיש חי קצת. בסדר, אני פשוט, יש לי תחושה כזאת הרבה עם אנשים. אפשר משהו במחקר שלך נוגע בדבר הזה? תראה, אני לא יכול להגיד ספציפית כמובן על מעמד הר סיני, וזה מעניין אגב אסוציאציה שעשית ואני לא עשיתי אותו. מה שאני כן יכול להגיד, שוב, אני מאוד מסכים עם העובדה שהקונסטריין שבסביבה שאתה חי בה, הציפיות, הדברים שחווית בגיל, אגב, מאוד מסוים, יש להם אימפקט עצום על התוצר הסופי. עצום. ולכן אני מוכן להסכים איתך שאם אני למשל, אני עצמי, בתנאים המסוימים שלי, הייתי נגיד הולך להיות ילד פלסטינאי, כנראה לא הייתי עומד ונהיה כאן פרופסור, אגב, אני לא רע בלזרוק אבנים, וכנראה שאז הייתי זורק אבנים והייתי אחר. אז אני לא יכול להגיד לך מה יש אינהרנטית בכולנו שהוא הדבר הנכון. ואני לא רוצה גם לעשות שיפוטים, כן? אני מבין שאנחנו צריכים לסגור את עצמנו מאוסף האינפוטים הנוראי הזה, ולהחליט שזה המסלול שלי. אבל אני מסכים איתך, ואני הייתי מאוד שמח, בגלל זה אני חושב שהחיבורים האלה הם חשובים, שהיינו יכולים להיפתח במובן הזה של לעשות, להיות בעלי יכולות, לממש הרבה יותר דברים, כי כמו שאמרתי, כשמגרים, הם פתאום נחשפים, הם שם. הם שם. אבל אמרו לך, תשמע, אתה צריך להרוויח כסף ותהיה עורך דין. או שאתה, אני לא יודע מה, תהיה פרופסור, תהיה לך מקצוע. אני מסכים, אבל להגיד לך מה קרה למוח הטהור, לאן הוא היה הולך, תראה, אתה לוקח ילד, שם אותו בג'ונגל, והוא נהיה ילד זאבים ולעולם לא לומד לדבר יותר, כן? ואתה רואה איזה אימפקט יש לסביבה. הוא הפך לדבר הזה ולא יכול להשתנות. אגב, יש תקופה קריטית שאחריה אתה לא יכול להשתנות. אז צריך בתקופה הזאת לפתוח דברים ולא לסגור אותם. של ה-TMS, ה-TMS. עכשיו אני לא יודעת מה אני אומרת, אבל... אני אפגש לך עם אלכס קרמר, או שאת רוצה לתבוע אותי, כן. יש שתי שאלות בעצם. אם אתה אומר בעצם שאפשר לראות חד משמעית מאיזו אומנות בן אדם נהנה, וממה הוא ממש לא נהנה, אז בעצם אתה אומר שיש, שאלה שלי, אם אתה אומר שיש בעצם אומנות שהיא חד משמעית אומנות. לא. לא, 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 לא. לא, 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 לא. כל אחד בחר לעצמו, לא, כל אחד בחר לעצמו, בחר, התפתח, נפגש, אין לי מושג מה קרה בדרך. אני לא אמרתי שכולם בחרו את אותו ציור להיות הציור הטוב, זה לא אמרתי, אמרתי רק שאתה מחליט שהוא טוב לך, משום סיבה כלשהי, אז אני יכול להגיד שאתה נהנה מזה. אבל לא אמרתי כלום שזה טוב או רע, אמרתי שאתה בחרת שזה טוב ואני רואה את זה אצלך במוח. אגב, כל שאלת קריאת המחשבות, שזה בפני עצמה הרצאה מעניינת. האם אנחנו הולכים לקראת עולם, האם אנחנו הולכים לקראת עולם שאני אוכל במידה רבה לדעת מה את חושבת שאת נכנסת לשדה התעופה, על ידי קריאה סקנינג של המוח שלך, בלי שתדעי. כל הנושא הזה שנקרא נוירואתיקה, תחום חדש וחשוב, ויש ספר שלם שיצא עכשיו על זה, נוירואתיקה, זה קשור לעניין קריאת המחשבות. אז רק כל מה שאמרתי זה, אני יכול לקרוא את המחשבות שלך כשאת נהנית. לא אמרתי כלום על היצירה אם היא טובה או לא. זה אומר שגם כל הדברים שאומרים, לך ותלמד ואולי אתה תבין מה זה, זה אומר שזה בעצם לא יעבוד עליך.
נכון? למה? זאת אומרת, אני תמיד הייתי אומרת שאוקיי, אתה לא יכול להגיד שום דבר על מוזיקה קלאסית אם אתה לא מכיר. אבל מה שאתה בעצם אומר, שגם אתה תלך ותלמד, אם משהו במוח אצלך שם לא נדלק, אז זה אומר שאתה גם לא תלך... רגע, לא. את תלכי במוח המסוים שלך שעכשיו נדלק מפיקאסו. ותלכי ללמוד אומנות יפנית, ואני אעשה לך סקנינג של המוח בעוד 5 שנים, יכול להיות שהוא ידלק מדברים אחרים. להפך, רציתי להגיד שזה לא קבוע, אלא שעכשיו זה נבנה ככה, ועם הזמן זה יכול להיות אחרת. זה לא דטרמיניסטי. ברגע זה, זה משקף את מה שאת מרגישה עכשיו. אחר כך תחשבי דבר אחר על מה טוב ומה רע. להפך, זה לא דטרמיניסטי. זה היופי של המוח שהוא משתנה. דיברת על תופעת הסינסתזיה, ואמרת או שנולדים עם זה, או שנוצר חיבור כזה בגיל מאוד צעיר. האם יכול להיות שעם מיומנות, הרי תאים במוח לומדים ליצור קשרים עם מיומנות ולמידה, האם עם השנים אפשר, או עם אימון מסוים, אפשר ליצור את הקשר הזה עם אנשים בוגרים? זה מזכיר לי את הכלבים של פבלו, שעל ידי שמיעה הם כאילו ראו את הבשר והם ראירו כתגובת זה. אוקיי, יש מחקר מאוד מעניין אחד מאחד מחוקרי המוח אצלנו במרכז לחישוביות עצבית בירושלים, אודי זוהרי, פרופסור אודי זוהרי, שעשה מחקר מרתק מאוד, שזכה אגב לתעודה עולמית פנומנלית, וכדאי להזמין אותו הנה, באמת מחקר מדהים, הוא לקח עיוורים מלידה, כאלה שמעולם לא חוו קלט ראייתי, כי הם עיוורים מלידה. עיוורים מלידה בפריפריה, המוח לא פגום, אבל הקלט בראייה הרשתית וכך הלאה לא פועלת. ושאל את השאלה המרכזית, מה קרה למוח, שזה חתיכה מוח מסיבי, הרי אנחנו יצורים רואים, יש כמות עצומה של מוח שמטפלת באינפורמציה ראייתית. והוא גילה, זה מדהים שאת השאלה הזאת לא שאלו אף פעם, מה קרה לחתיכת המוח אצל עיוור במלידה, הראייתית, מה קרה? לא, מסתבר שהיא גויסה, כל חתיכת המוח הזאת, גויסה אצל עיוור מלידה לטפל במה שנקרא זיכרון ורבלי. הם זוכרים מילים, דווקא מילים. הרבה יותר טוב מאשר כולנו הלא עיוורים. אז מסתבר שהמוח הוא כל כך פלסטי, כך שיכולים להיווצר קשרים, אגב, לא נוספים תאים, כמו שאמרתי, אלא רק נוספים קשרים, או מתארגנים קשרים מחדש, מהאזור הדיבורי שהוא כאן, ורניקה וברוקה, אל האזור הראייתי במקרה של עיוור מלידה. עכשיו הוא בדיוק בודק את השאלה הבאה, מה קורה אם אתה לא עיוור מלידה? האם גם אז המוח הוא כל כך פלסטי? כן, נגיד שראית 3 שנים ואז התעברת. מסתבר שאז זה מתחיל להיות הרבה יותר קשה, כי האזור הזה כבר התמחה בראייה, הקשרים שלו עוצבו בתקופה הקריטית הזאת, ועכשיו כבר קשה לגייס אותו לעשות משימות אחרות. כך שהמוח שלנו הוא פלסטי עד גבול מסוים. יש עכשיו מחקר מאוד מעניין ב-MIT, שבו לוקחים חתול, ובמקום שהסיב האופטי שבדרך כלל הולך הנה, ולכן כולנו רואים פה, כי באופן גנטי הסיב האופטי הולך מהרשתית ומתחבר הנה, ומסיטים את הסיב האופטי ומחברים אותו הנה. ומסתבר שהחתול הזה מתחיל לראות פה. זאת אומרת שהמוח לא יודע מראש שאני פה שומע, פה רואה ופה זה, אלא אם כן חיברתי את החיבורים מהפריפריה אל המקום הנכון. אז יש שם המון פלסטיות, סוגים מסוימים, למשל, אני חושב שאני עכשיו לא יכול לעשות פליק פלקים וכך הלאה, גם אם אני מאוד אתאמץ, כנראה שזה כבר נקבע, אבל יש דברים שאני כן יכול ללמוד, למשל, את למד בהרצאה הזאת עכשיו משהו חדש, ולכן אני אומר לך שנוצרו לך קשרים חדשים במוח כל הזמן. זאת אומרת שזה עדיין מאוד פלסטי עד גבול מסוים. אז אני לא יודע לענות כמה, אני רק יודע שהקפסיטי שם ואנחנו נמצאים פה, כמו שהמורה שלי אמרה לי וכנראה היא צדקה, לא במובן שלה, היא אמרה לי, שמע, אתה משתמש מקסימום ב-10% מהמוח שלך. תתאמץ יותר. אז אני חשבתי ש-90% מהמוח שלי שקט, ושיש אזורים בכלל שמחכים לפעול, ושרק 10%, ואני התאמצתי נורא להפעיל את האזור האחר, כן? היום אני מבין שזה לא עובד ככה, אלא שכל המוח כל הזמן עובד, אבל הוא יכול לתקשר אחרת בעזרת יצירת הקשרים החדשים האלה, וליצור קונספט חדש, או אינפורמציה חדשה, להטביע בתוכו דברים חדשים. עכשיו אני מבין שזה התכוונה המורה, היא לא ידעה את זה, אבל לזה התכוונה. עם הקשרים החדשים האלה במוחנו, אנחנו נסיים. תודה לפרופסור עידן סגל.
מי שמרגיש שהוא רוצה עוד כמה קשרים יכול לעלות על הבמה ולהפריע לעידן עוד כמה דקות. הם מוזמנים. ואנחנו ניפגש בשבוע הבא בהרצאתו של פרופסור קרמניצר.